אני אציג שאני מדריכה כמובן מרימון טיולים, מדריכה במגוון יעדים בעולם ומתמחה ביפן. מה שיפה ביפן, מה שאני כל כך אוהבת במדינה הזאת ובטיול הזה, זה שהטיול הוא מאוד מאוד מגוון. אנחנו רואים ערים גדולות ורואים ערים קטנות, רואים כפרים ורואים נופים, ובעצם חווים כל חוויה שניתן לחוות בטיול, בגלל שהמדינה הזאת כל כך רב-גונית ומרתקת. אם אנחנו נצלול טיפה יותר לתוך הקטע הגיאוגרפי של המדינה, להבין קצת גבולות, קצת מימדים, כי המדינה היא גדולה, אנחנו מדברים על 127 מיליון תושבים, שחיים על אותו ארכיפלג, עם אורך שאורכו 3,000 קילומטר, והרוחב המקסימלי 300 קילומטר. כמובן שהארכיפלג הזה יש לו קו חוף לא מבוטל, אנחנו מדברים על 30,000 קילומטר, חופים יפהפיים, מפרצים מדהימים, שיש גם הבדל בין מזרח למערב, כך שמי שגר שם יודע טוב מאוד לכל מטרה שהוא רוצה, לאיזה אזור ולאיזה אי לגשת. אממה, השטח הוא מאוד גדול, אבל כמעט 75% מתוכו הוא שטח חררי, שטח שלא מתאים לא להתיישבות ולא לגידולים, והמשמעות היא שרוב ההתיישבות היא מבוצעת או בערים הגדולות, או באזורי הפריפריה של הערים הגדולות. יש שם גם בכפרים, באזור האלפים היפנים, לא מעט יישובים וערים עתיקות, אבל ריכוז האוכלוסין, האזורים הצפופים יהיו סביב נגויה, טוקיו, אוסקה וכולי, תכף נדבר על הערים ונראה. מבין כל הערים ביפן, גם מי שלא היה ביפן בוודאי מכיר את פוג'י, הר פוג'י המפורסם, או כמו שהוא נקרא בפי היפנים, פוג'י-סן. הר פוג'י הוא הר שנחשב קודם כל סמל יפן הכי ידוע, אבל גם נחשב מאוד קדוש, חשוב דדת השינטו, שנדבר עליה עוד מעט, ולכן גם נקרא פוג'י-סן מתוך יראת כבוד. סן זה איזושהי תוספת של יראת כבוד שאנחנו נותנים לבן אדם או למישהו שאנחנו רוצים לכבד אותו. כמובן, הר געש פעיל, אבל הוא כבר לא היה פעיל מ-1707, אבל הר געש פעיל, ויכול להתפרט, ותכף נבין כמה החיים בצל רעידות האדמה פה מאוד מאוד משמעותיים. כשאני אמרתי שהונשו הוא האי הכי גדול והכי משמעותי, אז רק לסבר לכם את האוזן, 105 מיליון תושבים מתוך 127 מיליון חיים על אותו אי מרכזי. כשאני אומרת שהיפנים קמים בבוקר והם לא יודעים לאן היום ילך, אני מחברת את זה שאומרים לי, רגע, אז לקנא ביפנים או לא לאהוב את היפנים? טוב להם או לא טוב להם? אז תלוי על מה מסתכלים. אז אם נסתכל על הפן הגיאוגרפי, הגיאולוגי, בוא נגיד שלא היינו מתחתנים עם ארץ זהבת חלב ודבש שלנו. היפנים למעשה מתגוררים באזור שנקרא אזור טבעת האש, אתם יכולים לראות את זה פה, את אותו קו אדום שמקיף בעצם את אותה רצועה שמקיפה את האוקיינוס השקט. רצועה שנמצאת בעצם על אזור שבו יש מתחת לפום פני כדור הארץ מפגש של לוחות טקטונים, שאנחנו יודעים כולנו שבמפגש שלהם, בהתנגשות הזאת, נוצרים אותם לחצים שבסופו של דבר מביאים לנו את רעידות האדמה הגדולות, ובגלל זה טבעת האש, אזור שבו 80% מההתפרצויות הגעשיות, רעידות אדמה וכולי, צונאמי, מתרחשים באזור הזה. אזור שהוא לא פוגע רק ביפן, הוא פוגע בכל מי שגר לאורך אותה רצועה שתיארתי פה. יפן שנמצאת פה, אנחנו רואים אותה פה מוגדל יותר, נמצאת על שקע יפן, שקע מאוד מאוד עמוק, השביעי ברוגלו, זה שקע אוקיאני בתוך האוקיינוס, שבעצם הוא נקודת מפגש של שלושת הלוחות האלו, מה שיוצר את אותה אורח חיים מאוד שברירי של היפנים, שמקיימים בבוקר והם לא יודעים מה יקרה היום. וכדי להמחיש לכם מה יכול לקרות, בואו נראה רגע, לקחתי את שלושת הדוגמאות שקשורות לאותו אזור, אבל מעבר לזה יש טייפונים ויש מספיק צרות בקטע של המזג האוויר שם. אבל פה נסתכל על הרי הגעש, יש לנו את הכל תמונות שהיו ביפן, צונאמי שהגיע ליפן, רעידות אדמה ביפן, ואני ככה החלטתי להעלות את שלוש, אני חושבת שבין כולם, אבל בטח בעיניי הרציני, המקרים האירועים הרציניים שאירעו בשנים האחרונות. אז ב-1923 היה לנו באזור קנטו, זה אזור שנמצא טיפה דרומית לטוקיו, ליד עיר הנמל יוקוהמה, אזור ממש הכי מוקלס, כי צריך להבין שטוקיו ויוקוהמה הם שתי הערים הכי גדולות ביפן. תבינו את ריכוז האוכלוסין, תכף נדבר על הריכוז האוכלוסין גם, ובאמת הוא גבה את המספר גורפנות הכי גדול, 140,000 הרוגים, וזה אחד האסונות הכי גדולים שיפן ידעה. הסיבה היא לא רק רעידת אדמה, אלא גלי הצונאמי שהיו בגובה 10 מטרים, ובעצם הביאו לנזק המשמעותי. ב-1995 היה לנו את רעידת האדמה בקובה, קובה ממוקמת ליד אוסקה, וקובה עשתה אחד ועוד אחד, ואמרה, אני הולכת לעשות פה הפקת לקחים לכל יפן, ועם סיום המקרה הזה, הם הקימו בעצם מוזיאון
מוזיאון להתמודדות עם רעידות אדמה, והקימו מעין, כמו שיש בדיסני סימולציות בפארקים, ממש סימולציה של רעידת אדמה, ומגיעים אליהם מאות ואלפי תיכוניסטים ותלמידי בית ספר, להבין את המשמעות, להבין איך להיערך, ויפני יודע שהוא צריך לשים ליד הדלת תיק, כמו לחדר לידה, ליום של רעידת אדמה, ממש ככה. דרך אגב, פה יש לו נקודה יהודית, יש לנו קהילה של 1,500 יהודים, נציגות של חב"ד, מתים שנגיע אליהם, אנחנו היינו שם עם קבוצה של רימון שנה שעברה, והיה מרגש לפגוש אותם. והמקרה האחרון הקריטי, שאני אומרת מקרה האחרון, אם היום תקישו, עכשיו שנסיים את ההרצאה, תקישו יפן רעידות אדמה, כנראה תקבלו 2, 3, 4 תוצאות מאתמול והיום, כי כל הזמן יש רעידות אבל הן בעוצמות נמוכות. אז ב-2011 היה באזור סנדאי, זה האזור שנמצא טיפה צפונית מטוקיו, רעידת אדמה מאוד קשה. עכשיו, למרות שכמות ההרוגים רק כל בן אדם זה עולם ומלואו, 16,000 הרוגים, הנזק היה קטסטרופלי, אנחנו מדברים על כמעט 250 מיליארד דולר, מהסיבה שהוא פגע בכורים בתחנת הכוח של הגרעינית של פוקושימה, מה שהעלה, הוריד את הלחץ שם והוריד את הקירור של התאים, נוצר אובר חימום, זה הסכנה של השלכות עתידיות של מה שיקרה אם זה ימשיך ויתחמם, בעקבות של פינוי אוכלוסייה לכמה שנים טובות מהבתים שלהם, זה באמת היה אחד המקרים הקשים, וזה דוגמאות לזה שכל בוקר ביפן לא צריך את הקורונה כדי שיש סדרי גודל בעייתיים מאוד מבחינת איכות החיים שלהם, וזה מה שקורה. אז זה מבחינה גיאוגרפית, גיאולוגית, רק שנבין. בואו נבין עכשיו את הקטע ההיסטורי, כי בלי להבין את ההיסטוריה אי אפשר להבין את התרבות של 2021 גם. עכשיו, ההיסטוריה הזאת אפשר ללמד אותה ב3 שנים באוניברסיטה, ואנחנו ננסה לקבץ אותה למשהו נקודתי, רק כדי שזה יתחבר לנו לתרבות. אז אם נלך אחורה רק כדי לשטוח את זה, קודם כל את מה שאתם רואים פה, אני ניסיתי להרחיב לכם כאן. אז בתקופה הפרה-היסטורית, שאנחנו מדברים על אלפי שנים לפני עד התקופה של הספירה למעשה, מגיעים לפה התקופה הכי פרימיטיבית, מגיעים לפה שבטים מכל מיני מקומות, מסיביר, מקוריאה, ממקומות אחרים. החיים הם חיים של ציידים, לקטים, נוודים, עושים חקלאות פרימיטיבית ביותר, לא יודעים הרבה. עם השנים קצת מתקדמים, תקופת הברזל, הברונזה, מתחילים קצת לעשות מעבר, מגיע לפה גידול של שדות אורז, מתחילים הריגה, מתחילים חרס, זה יודעים הכל מהשרדים, אבל השפעה ישירה ומשמעותית מאוד, לפחות בעיניי, אני אגיד את זה סובייקטיבית, לא, זאת אומרת, אפשר היה את החלק הזה להוריד, ולכן גם שימו לב ששני אלה בולטים, כי בעיניי, למרות שזו תקופה מאוד חשובה, אלה הכי חשוב. לאחר מכן אנחנו מגיעים לתקופה הקלאסית, שמסתיימת במאה ה-12. בתקופה הזאת כבר מתחילים להיות מהלכים חשובים, עם השפעה כבר. אחד הדברים הראשונים, מאה ה-50 מגיע הכתב הסיני, דרך אגב, כמעט הכל, אם לא הכל, אני רוצה לא להחריג משהו, הגיע מסין ליפן. הצ'ופסטיקים הגיעו מסין, האורז הגיע מסין, הכתב הגיע מסין, כמעט הכל מגיע מסין ליפן. מגיע הכתב הסיני, הקאנג'י, שאנחנו נדבר עליו בהמשך, ומכוננים בעצם את חצר הקיסרות בפעם הראשונה, איזשהו מהלך ראשוני, ומאה אחרי זה הקיסר מתחיל לקבל מתנות, פסל של בודהיזם, פתאום יש סמל בודהיזם שלא מוכר, כי עד אז יש רק את השינטו, שעוד נדבר עליה, אבל הבודהיזם עוד לא תופס, זה עוד ראשוני מדי. ובתחילת המאה השמינית מקימים את עיר הבירה הראשונה, לא טוקיו, נארה. עיר הבירה הזאת היא עיר מאוד דתית עד היום, אנחנו מבקרים בה בשני מקדשים, עיר שיש בה איילים קדושים, חוויה, עיר מרתקת. והעיר הבירה הזאת מחזיקה בסך הכל 84 שנים, ומתפרקת מסיבות שלא רחוקות מהסיבות שמתפרקות היום מדינות. חיכוכים בין פוליטיקה לדת, לכוחות, כוחות שמושכים לכאן ולכאן, ולכן העיר הבירה עוברת מנארה להיאן, בשנת סוף מאה השמינית, שהיאן היא בעצם קיוטו, שכולם מכירים היום. היאן, רשמתי לכם פירוט של שלום ושלווה, ובעצם נפתחת פה תקופה מבחינה תרבותית מאוד עשירה, מתפתחת האומנות, השירה, הספרות, מתפתח הכתב היפני שנוסף לכתב הסיני שנדבר עליו עוד בהמשך. מתחיל איזשהו חיזוק של קצת כוחות, איזושהי התפלגות של מעמדות קצת יותר חזקים, יותר חלשים, אבל עוד לא ממש חלוקת מעמדות, בעיקר פריחה תרבותית מאוד חזקה. ואנחנו עוברים למאה ה-12, במאה ה-12 מתחיל הנושא של השוגונות.
עד עכשיו היה קיסר שליט. עכשיו קם אדם והוא אומר, רגע, יש לי הרבה כוח, יש לי את זה שמחזיק את הקרקע הזאת, וזה שמחזיק את הקרקע הזאת, וגם זה שלי, וגם זה שלי, ואני אקח עוד מישהו שיביא לי מפה עוד חלק, ולאט לאט הוא מחזיק חתיכת אזורים, והוא משתלט על האזור. וככה, בהסבר מאוד קצר ומופשט, נבנית השוגונות הראשונה, שוגונות קמקורה, שגם שם בקמקורה אנחנו מבקרים גם במקדש בודהיסטי ושינטואיסטי, גם מקום מאוד יפה. ואז בעצם, כשמתחילה שוגונות, מעמד הקיסר טיפה מתרופף. עכשיו צריך להבין, גם בכל התקופה הזאת של 700 שנה, בין המאה ה-12 ל-19, כשהקיסרות מתרופפת, עדיין הקיסר, מקומו הוא מתפקד כבובה, אבל מקומו הוא מונח שם בכבוד, זאת אומרת, אף אחד לא יזלזל בו. וההוכחה לכך, בואו נסתכל רגע על הפירמידה הזאת, שיש לנו למטה, זאת פירמידה שמתארת את החברה הפאודלית, את השכבות האוכלוסייה, את המעמדות בתקופה הפאודלית הזאת בין המאות ה-12 ל-19, שלמטה זה מי שבכלל לא מייצר לכלום סוחרים, למעלה זה מי שכבר עושה משהו, אומנים, חקלאים, ואז מתחיל אותו משולש של שליטה. פה יושב השוגון, פה יושבים הדיימיו, זה אותם חבר'ה שנמצאים מתחתיו ובעצם שולטים על האזורים, ומתחתם אותה אוכלוסייה פה באמצע, שזה השכבה הלוחמת, הסמוראים שאנחנו מכירים, קוד הבושידו, מי ששמע, אותה נאמנות, שפה אני פותחת סוגריים, ואני אומרת לכם, תתחברו עוד מעט לתרבות ב-21, אותה נאמנות עיוורת, צייתנות, הוא אמר, אני עושה, אין שאלות, לא מזיזים את העיניים ימינה ושמאלה, לא חושבים, זה מה שהוא אמר, זה מה אני עושה, למרות שסמוראים והרבה לא יודעים, היו אנשים מאוד משכילים, בערב הם היו לומדים, הם היו כותבים, הם היו אנשי תרבות ורוח, אבל התפקיד שלהם היה לשרת. ואנחנו נחבר את זה עוד מעט לעולם במאה ה-21, ולמעלה הקיסר. זה מה שאני אומרת, שלמרות שהוא כבר בובה שרק ייצוגית, אין לו באמת כוח, הוא עדיין נמצא למעלה. נחזור לפה, ואנחנו ממשיכים ככה, והשוגונות מתחלפת, כי אנשים לא חיים לעולם, וזה עניינים של כוחות ומעמדות, ועופרות כמה וכמה שוגוניות לאורך השנים, עד שבתחילת המאה ה-17, מתחילה את דרכה שוגונות שנקראת שוגונות טוקו, שוגונות הכי חשובה שיש ביפן, שהיא למעשה מחליטה שהיא מעבירה את הבירה, שוב, היא מעבירה את הבירה מקיוטו לאדו, עיר אחרת שנקראת אדו. אותה עיר, ברבות הימים, טוקיו, הסיבה שקוראים לה טוקיו, קיו זה בירה, טו זה מזרח, העיר המזרחית, וברגע שטוקוגאווה עובר לטוקיו, הוא מחליט שהוא עכשיו מנהל את העניינים. הוא מסתכל ימינה, הוא מסתכל שמאלה, הוא אומר, מה קורה פה? באים לי מפה, באים לי משם, האמריקאים באים מכאן, אלה באים מכאן, יש לי פה נצרות, יש לי פה השפעות זרות שאני לא רוצה אותן, לא מתאים לי כל הסיפור הזה. וטוקוגאווה מחליט לסגור את יפן למשך 250 שנה. נסגרת בסוף ל-250 שנה. לא סתם יש את הריבוע הזה פה סביב הדבר הזה, בגלל שהתקופה הזאת, אותה תקופה שיפן נסגרת, היא נקראת יפן בשלשלאות, זו התקופה שמעצבת את יפן להיות מישהי היום מוזרה, שונה, אחרת. זאת התקופה שמעצבת אותה. גם אם היום יש דברים חדשים במאה ה-21, זה עדיין נטוע איפשהו פה בתוך הדבר הזה, גם כי בסוף הכל משתרשר, האופי הוא אותו אופי, וגם כי יש הרבה דברים שנשארו עד היום, עם הגיישות בתקופת אדו שפעלו, גם אם זה בוורסיות אחרות, היום יש גיישות בקיוטו, והסומואים, היום זה ספורט לאומי וכולי. אז יפן סגורה ומסוגרת, ואני שוב עושה את זה מאוד מופשט, כי אנחנו בהרצאה קצרה, ובאמצע המאה ה-19 מגיע קומודור מתיו פרי, כנציג עם שייטת, נציג של ארצות הברית, והוא אומר, טוק טוק טוק, אני רוצה לפתוח את יפן, מה קורה פה? מה, אנחנו רוצים להשתמש בנמל, אנחנו רוצים קשרי מסחר, ואז מתחיל איזשהו דין ודברים, לא הכי ידידותי בין השוגונות לבין הקיסר, בסופו של דבר, מסיבות כאלה ואחרות, השוגון נחלש במעמדו, הקיסר מאוד מבוגר, לקראת מותו ואז מחליף אותו, תופס את אותו מומנט נכדו, בשם מוצו היטו, בחור בן 16 שמחליט לעשות מהפך, הוא עולה לקיסרות, בימים נקרא מייג'י, והתקופה נקראת מייג'י, תקופת הנאורות, והוא עושה מהפך, הוא מבטל את כל עולם השוגונות, הוא מחזיר את הכוח ליד הקיסר, ובעצם מבטל את החברה הפאודלית, מבטל את המעמדות, לוקח את אותם
שטחים שהיו שטחי השוגון, מחזיר אותם לשטחי הקיסרות, לוקח את מעמד הסמוראים, שהיה מעמד כל כך קדוש, ולאט לאט מוריד אותם בחוכמה, זאת אומרת, הוא לא מבטל אותם בבת אחת, הוא קודם כל אוסר עליהם להחזיק את הנשק, ולאחר מכן הוא מגייס צבא, אז אם הוא מגייס צבא, אז כבר לא צריך אותם, ואז הוא מוריד להם קצבאות, וככה הוא לאט לאט מאזן את נושא המעמדות, פותח את הגבולות, מקונן את חוקת יפן, ופותח את יפן לעידן המודרני. אנחנו מדלגים עוד קצת, ואני מדלגת על מלחמת עולם ראשונה בכוונה כדי לא להיכנס לדברים החשובים. נגיע למלחמת עולם שנייה, אנחנו נהיה ב-1941, עוד לפני זה קצת, נתחיל ממלחמת סין-יפן. יפן מחליטה שהיא הכי חזקה. נכנס בה שהיא יכולה לכבוש את כל האזור. ועד היום היפנים מאוד פטריוטים, דרך אגב, יפני ילך לסופר ויראה את אותו מוצר, שיעלה 3 שקלים מסין ו10 שקלים מיפן, הוא יקנה את היפני. אני לא בטוחה שהישראלים יעשו את זה, אבל הוא כן, אני לא חס וחלילה לרעתנו, אבל הם לא רואים בעיניים, מאוד פטריוטים. אז הם נכנסים לסין וכובשים את בייג'ין, ממשיכים לשנגחאי וצפונה, מיליונים של הרוגים, וככה הם אומרים, אנחנו משתלטים על כל האזור, זה הכל יהיה בשליטה שלנו. אממה, יושבות שם שייטות, יושב הצי של ארצות הברית, הצי של בריטניה, והם יושבים להם כמו עצם בגרון. ואז הם מחליטים שנכנסים גם בהם, ונכנסים בשייטות הבריטיות, וכמובן מקרה פרל הרבור, כולנו מכירים. ואת הסיפור פה אני מקצרת, אנחנו מכירים איך זה מתגלגל, ומסתיים אחר כך בהטלת הפצצה על ירושימה. בכוונה נוגעת במקומות שחשובים לי להביא אתכם לאזור התרבות. כמה מילים על ירושימה, כי אנחנו גם מבקרים שם. אז כמובן 8:15 בבוקר, אמצע היום, כולם יוצאים לעבודה, ארצות הברית מטילה את הפצצה, 80,000 הרוגים מיידית, כ-200,000 תוך זמן מאוד קצר מכל המחלות, מתפתחות כמובן סרטן, כל התלונה שהייתה שם. המבנה הזה שנקרא כיפה אטומית, שהיה אזור הכנסים, הפצצה נפלה לא רחוק, מדברים על 150-200 מטר ממנו, אבל בצורה אנכית שפגעה בו, אבל לא השמידה אותו, ולכן היום זה המרכז של פארק השלום. ולמעשה נפתח פה פארק, בנו פה פארק מטורף לזכר המקרה שהמוזיאון לידו, שיש המון מונומנטים מרגשים, באמת הדמעות, ואני בחרתי להראות לכם את אחד מהם, וכתבתי לכם גם את השם אם מישהו רוצה לקרוא עליה, קוראים לה ססקי סדאקו, זאת הילדה הזאת שאתם רואים פה, ילדה שהייתה בת 2 שהטילו את הפצצה על ירושימה, והיא שרדה את הפצצה, אבל היא חלתה לסרטן לאחר מכן, והיא החליטה לפי האמונה היפנית, שאם היא תקפל טיפולי נייר של הגורים 1,000 בכמות, אז היא תחלים והיא לא תמות, אבל זה לא עזר, היא טיפלה יותר והיא נפטרה בסופו של דבר. ובעקבות הסיפור המרגש הזה, אחד המומנטים שאני הכי אוהבת להראות זה אותה ילדה עם אותה הגור שהיא בונה פה, ועד היום אלפי תלמידים מיפן מכינים כל השנה את אותה ציפור, נקרא לזה, למי שלא זיהה את השם, מאומנות יפנית, מקיפולי נייר יפנים, ואנחנו רואים את זה שם בכמויות, וזה פשוט מדהים. אז זה לגבי הירושימה. ואנחנו, מיד אחרי זה אנחנו מכירים את הסיפור, יפן נכנעת, למי שלא מכיר, ובעצם ממשל ארצות הברית מגיע, נכנס ושולט, כובש את האזור, נשאר ביפן, משנה את החוקה, שבעצם עד היום חוקת יפן מבוססת בעיקרה על אותו שינוי שקרה, שארצות הברית הכניסה בו, ומחזיר את הדמוקרטיה, משנה את החינוך שהיה פה לחינוך הרבה יותר מתירני, ומבטל את הצבא, זה הכי חשוב, מבטל את הצבא היפני, על פי החוקה ליפן אסור שיהיה צבא, אבל בשקט בשאף אחד שומע מחוץ לזום, ויש ליפן את אחד הצבאות הטובים היום, הוא נקרא צבא פציפיסטי, נקרא צבא הגנה יפן, אבל הוא נחשב אחד הטובים היום, ובשנות ה-50 יפן מקבלת ריבונות. עשינו סדר עם גיאוגרפיה והיסטוריה. כמה מילים על הדמוגרפיה. אמרתי צפיפות אוכלוסין. אז הצפיפות אוכלוסין ביפן היא, על פניו 345 נפש לקילומטר רבוע, זה לא כל כך הרבה. אבל אם אנחנו מסתכלים על, אמרתי, על טוקיו, על נגויה, על יוקוהמה, אנחנו מדברים על 3,000 עד 12,000 נפש לקילומטר רבוע, שזה המון. לדוגמה, טוקיו, שיש בה רק 14 מיליון תושבים, המטרופולין שלה הוא המטרופולין הגדול בעולם, 35 מיליון תושבים. תנסו לדמיין את צפיפות האוכלוסין באזור הזה. אני שמתי פה בכוונה תמונה שתראו את כמות האנשים ברחוב שאנחנו עוברים
בשיבויה, במעבר החצייה המפורסם, אני תמיד אומרת למדריך המקומי שהוא יתפוס צד ואני צד, זה ממש כמו לעבור עם קבוצה שצריך לשמור עליה, כי אפשר ללכת לאיבוד ברגע, חוצים פה אלפי אנשים את מעבר החצייה בכל פעם שהרמזור מתחלק. אז זהו לגבי הצפיפות ולגבי כמות האוכלוסייה. לגבי הגילאים, חבר'ה, יפן מדינה מאוד מבוגרת, מאוד. מעל רבע מהאוכלוסייה היא בני 65 ומעלה. פחות כ-12% זה ילדים מתחת לגיל 15. עכשיו, תוחלת החיים מצד אחד מאוד מאוד גבוהה, למרות שהיום היא כבר בכל העולם הולכת ועולה, אבל היא מאוד גבוהה. אז אנשים מאוד מבוגרים, ואנשים מושכים את החיים לאורך זמן. מצד שני, אין ילודה, 1.4 ילדים בממוצע, וזה רק הולך ויורד, כי זה נבלם באיזושהי תקופה, ומ-2007 כבר לא מעט זמן כבר יש קיטון. למרות שאני חייבת להגיד שבשנה האחרונה הייתי ביפן 3 או 4 פעמים, וראיתי לא מעט הורים עם 3 ילדים, ואני ממש מקווה שיש שינוי במגמה, וזה עוד לא נכנס לסטטיסטיקה. אבל שעוד לא רואים את זה, אבל אני ראיתי המון שינוי, אבל נראה שתיגמר הקורונה, נדע. אבל לפי התחזיות האלו, עד שנות 2050, האוכלוסייה אמורה לרדת מ-100 מיליון, שזה ממש קיטון משמעותי מאוד באוכלוסייה. עכשיו, איך רואים את זה כבר היום? נסגרים מאות בתי ספר בשנה, כי אין מספיק ילדים. יש ירידה משמעותית מאוד בכוח העבודה, כי אנשים מבוגרים. חסר כוח אדם סיעודי שיסעד את המבוגרים, כי אנשים צריכים לצאת לעבודה. הילדים יוצאים לעבודה. ויש גם עלייה בתוכניות הפנסיה, מבחינת העלויות שלה. מה עושה המדינה? יש מהלך מאוד גדול של יפן, שאני דיברתי עליו המון בטיולים האחרונים, אני רק לא יודעת אם הוא לא נמצא עכשיו בגלל הקורונה, אני מעריכה שכן. הרעיון של יפן היה לפתוח את ההגירה. ביפן אין הגירה, היא סגורה להגירה כבר שנים. הרעיון היה לפתוח את ההגירה, במיוחד למקצועות ספציפיים של סיעוד, כדי לשחרר את הנשים שיושבות בבית וסועדות את ההורים שלהם, שהם יוכלו לצאת. וגם נושא של ילודה, שיהיה יותר אופרים וכאלה, כדי שהם יוכלו לצאת לעבודה. ולהגדיל את כוח עבודה הצעיר, אבל אני לא בטוחה שבגלל הקורונה זה יצליח, אם לא זה יצליח בהמשך. ערים ביפן, ערים הגדולות, יש לנו טוקיו עם 14 מיליון תושבים, יש לנו את יוקוהמה, שזה עיר הנמל ליד טוקיו ממש, נוסעים אליה עם המטרו הפנימי של טוקיו, עם כמעט 4 מיליון, אוסקה, עיר מהממת עם 3 מיליון, נגויה, עיר גם מדהימה, גם שוק אוכל מטורף, כמעט 3 מיליון, ספורו, זאת העיר היחידה שנמצאת בהוקיידו, בעיר הצפוני. כל השאר, כל המסך זה בעיר מרכזית. קובה, שדיברנו עליה, נמצאת ליד אוסקה, וקיוטו, אני קוראת לה ירושלים של יפן. העיר הדתית שנדבר עליה עוד. שני גרפים בקצרה להראות לכם כמה אוכלוסייה מבוגרת, אז פה אנחנו מדברים על אחוז אוכלוסייה מעל גיל 65. שימו לב, קורונה, דיברו איתנו איטליה, מבוגרים, תראו את איטליה, תראו את יפן. תבינו מה המצב. אז מן הסתם, כולנו צריכים עכשיו להבין שיפן נפלה עם הקורונה שחבל על הזמן, אבל זה לא ככה, ותכף נבין, כי זה גם מתחבר לתרבות. אבל הגרף שיותר מעניין זה הגרף הזה, שימו לב, חבר'ה צעירים, אוקיי, הולכים ומתמעטים, בכל הגילאים, גם אם נדעות על ילדים וגם על גילאים מבוגרים עד 64, הולכים ומתמעטים, בעוד שהחבר'ה המבוגרים 65 פלוס הולכים וגדלים באוכלוסייה. שזה מראה לנו כמה, אם היום הם בבעיה, הם יכולים להיות בבעיה יותר גדולה. אוקיי. תרבות, על מה נדבר? כשאני הכנתי את השקף על תרבות, ושחשבתי מה לעשות, היה לי ככה נושאים, ובסוף הייתי צריכה לכווץ. אז צריך להבין שקודם כל מה שנראה פה עכשיו זה לא כל התרבות, יש המון דברים שלא נגעתי בהם, כי אי אפשר. אבל ניסיתי לקחת את הדברים שכן חשובים, גם למי שלא מכיר את יפן, וגם למי שאני אנסה לחבר אותו למה זה יפן היום במאה ה-21. קודם כל, שפה וכתב, אי אפשר תרבות בלי זה. גיישות ועוד, אסתטיקה, דיוק, אומנות, הם אלופים, דת, רכבות, תכף נבין איך רכבות מתחברות לתרבות, מקום עבודה, מגורים, איך הם גרים, איך הם עובדים, איך החברה מתנהלת ביפן, משפחה, ילדים, כלבים, קולינריה, מה אוכלים ביפן? רק סושי. ופנאי, מה הם עושים בשעות הפנאי שלהם? עכשיו בואו נצלול לתרבות של המאה ה-21. אז קודם כל, בשפה וכתב, דיברנו על זה שבמאה ה-50 מגיעה השפה מסין ליפן, אותה קאנג'י, אותן סימניות, זה מה שאתם רואים פה,
בעצם השפה היפנית מורכבת ממערך של כמה שפות. הבסיס זה השפה הסינית שמגיעה באותה תקופה, זה אותם סימנים, והיא משולבת היום בשפה הרגילה, השפה מורכבת מכמה מערכות כתב. אוקיי? בעצם אנחנו מדברים על סימניות או סימנים, תקראו לזה שאתם רוצים, שבעצם כל ילד בכיתה א' לומד את זה, הוא צריך לדעת תוך 5,000 שנים איזה 1,000 סימניות. אחרי זה יש לנו את ההירגנה והקטקנה, אלו התוספות היפניות, המערכות כתב בעצם הפונטיות, כמו אצלנו, שכל סימן בעצם זה צליל, יצורים, תוספות כאלה ואחרות. וזה שזה יותר חדש, הרומג'י, שזה בעצם שימוש בשפה אלפביתית, לטינית, יפנית, שזה יותר לשימוש מסחרי, ללוגויים, לחברות, להקלטות בטקסט, כל מיני דברים כאלה. מה שחשוב להבין שאנחנו מחברים את זה להיסטוריה, שבתוך השפה יש כל מיני מונחים, כמו הסן שדיברנו עליו, שכשאני מדברת למישהו, אני אכניס את הביטויים האלה, והוא יבין שאני נותנת לו כבוד, הוא יבין שהוא נותן לי כבוד. המעמדות שלנו בשפה, בביטויים, במונחים, יסבירו מי נותן כבוד למי, מה ההיררכיה בשיחה. אוקיי? אז זה מאוד מאוד חשוב להבין, שזה כבר מתחבר לנו למה שהיה פעם, למעמדות, לתקופה הפאודלית, זה כבר חיבור ראשון. היום יש 130 מיליון דוברי יפנית, 127 בתוך המדינה וגם עוד מעבר, אבל בגדול זה לא שפה שאנחנו נראה כמו השפות ששולטות בהרבה מאוד, חולשות על הרבה מאוד מקומות. יפן העתיקה, אז פה יש המון דברים, בחרתי מעט, וננסה ככה כמה מילים על זה. אז קודם כל על הסמוראים כבר דיברנו, אני רוצה לחבר את זה רק לדבר אחד. היום כבר אתה לא רואה את הסמוראי מסתובב ברחוב, אין מעמדות של סמוראים. יש הרבה תחפושות וציורים והופעות ומוזיאונים שלהם, אבל זה בתרבות עמוק וחזק, כי כמו שהסמוראי היה, התפקיד שלו היה לשרת, התפקיד שלו היה להגיד כן ולא ולשמוע ולבצע, אותו דבר נעשה לחיבור הזה תכף למקום העבודה היום. הגיישות לעומתו היו, עדיין, השתנו, זה לא אותו דבר בדיוק. הגיישה משנה לאורך השנים את הוורסיות שלה. היו תקופות של גברים שהיו גיישות, היו תקופות שזה היה יותר מיני קצת. אני כבר אשלול פה משהו שהרבה ישראלים אומרים לי שחרנו באמת, אבל אני חושבת שתפקידנו כמדריך טיולים להציג את זה איך שהמדינה רואה את זה, והיפנים מציגים את הגיישות כאשת אומנות, לא כנותנת שירותי מין. אשת אומנות, גם הפירוש, שמתי לכם פה את הקנצ'י, שאם מישהו רוצה אחרי זה לראות, גיי זה אומנות, איש אדם זה אשת אומנויות. ובעצם אני מראה באוטובוס סרטונים על זה, יש ממש, גיישה בעצם מגיעה למין, נקרא לזה, זה לא בית ספר, זה מין מקום שבו יש את האימא של הגיישות, שהיא מלמדת אותם, הם חודשים ארוכים מאוד, עוברים תהליך של הכשרה, כולם צריכות לדעת את כל המיומנויות, כל אחת מתמחה באומנות משלה, הם עוברים, הגיישות עוברות תהליך מאוד מאוד רציני, וגם היום שאנחנו מגיעים, גם בקנזאווה וגם בקיוטו, יש רובעים של גיישות, ואנחנו מגיעים לרובע גיון בקיוטו, אנחנו יכולים לראות אותם. היום מרחוק, כי שנה שעברה הוציאו חוק שאסרו עלינו ממש להיכנס, כי זה היה ממש הטרדה, אנשים פשוט צילמו אותם והם מאוד מנסות להסתתר, אבל כן רואים אותם, וזה כן קיים עד היום, ב-2021, זאת אומרת, זה לא נגמר ולא עבר מהעולם, למרות שזה התחיל עוד בתקופות העתיקות. מיסות גיישה, איך אפשר להבדיל בין הגיישות? זו תורה שלמה, אני מסבירה את זה, ותמיד בשבוע האחרון, כי זה תמיד בדרך לאלפים, וזה אמצע הטיול, אז בשבוע האחרון כל נושא הבא אליי, זה נכון ככה, זה ככה, ראיתי את ההבדלים. יש המון הבדלים בשרוול, בנעל, בתסרוקת, באיפור, באובי, אובי, בא להראות לך עם העץ ברגע, אובי זה הדבר הזה, זאת אומרת, אם זה יותר צנוע, יותר מגונדר, איפור אדום, איפור שחור, נעליים עם הכאב, בלי הכאב, כל זה מבדיל בין הגיישה למייקרו. מייקרו זאת מתלמדת, היא נראית נורא דומה, אבל היא לא גיישה, היא עוד לא הגיעה להכשרה של גיישה. ומעבר לזה יש את כל היפניות שבאות נגיד מטוקיו לקיוטו, ולובשות סתם איזה חלוק שנראה למי שלא מכיר, הבגד הרשמי, היוקוטה או הקימונו, אבל זה לא. אז אנחנו ככה מסבירים, וזה מאוד מעניין למי שרוצה לראות. ויש לנו כמובן את הנינג'ה, הסומו, השוגון, זה הכל מושגים מהעת העתיקה, הסומו עד היום פעיל, יש תחרויות כל הזמן, וקשה מאוד להשיג מקומות, וזה דבר מדהים. אומנות, עיצוב, דיוק, אסתטיקה, זה מטורף. אם נלך לתקופות העתיקות, תקופת אדו מאות 17-19, אז נגיד מילה על הקאואה, על אותם הדפסים מדהימים, שזה בעצם נקרא תמונות העולם הצף.
מה זה אומר? נגיד שאני רוצה לצייר את האיש הזה, אז אני אקח את הצורה של השיער, ואני אגלף מעץ את הצורה הזאת. ואחרי שגילפתי מעץ את הצורה הזאת, אני בעצם יכולה להשתמש, למרוח את זה צבע, ולהדביק את זה על הדף, ופרשתי את השיער. ואז אני אעשה שוב את החלק של האוזן. בעצם עושים גלופות מעץ, ואיתם מציירים. איתם עושים את ההדפסים. והיו גם נושאים ספציפיים, אתם רואים פה שחקני תיאטרון, כל חיי העוללות של תקופת עד, והיו נושאים ספציפיים שאותם ציירו, רואים את הציורים האלה ואת התמונות האלה בכל מקום ביפן. תיאטרון הקבוקי גם מאוד מפורסם, מאופיין, מסוגנן באיפור הכבד שלו, בכניסות והיציאות הסמויות שהיו להם מהבמות, מהמשחק, ריקוד ושירה שהם העבירו, עד היום גם מתקיים בחוויה לא נורמלית. מפה נלך לאמנות אחרת, אמנות של סידור פרחים. להבדיל מאיתנו שאנחנו נרצה זר גדול, עם המון פרחים, עם המון צבעים, היפנים הולכים על המינימליזם, על בסיס. הבסיס אצלם זה קודם כל הכלי. עם איזה כלי אני מתחיל? הוא צריך לדבר באותה שפה עם הצמחייה. הצמחייה תהיה מאוד עדינה, עם טקסטורה, עם קומפוזיציה מאוד מאוד רגועה, שיש לה איזשהו סי מאחורי זה, ואז נשים פרח או שניים ככה להכניס את הצבע. הכל בדיוק לא נורמלי, ואם נתחבר מזה להיום, שגם היום זה מבוצע כמובן, אז גם הגנים היפניים תענוג, יש גנים לישיבה ובהייה, לראות את הנוף, יש גנים לטיול, יש בתים יפנים עם גן בבית, יש מקדשים עם גנים הכל, והמאפיינים יכולים להיות גם רטוס, אז יש לנו מים ומפלים וגישרונים ופנסי אבן וביתה, ויכול להיות גן זן, שזה גן יבש, וכמובן עצי הבונסאי. אם אתם פעם תראו סרטון, אני ממליצה לכם איך יפני מעצב עץ בונסאי, זה עובד ככה, הוא גוזם, מחכה חודש. הוא עודה לצד הזה, הוא גוזם עוד פעם, מחכה חודש. הוא רק זז במילימטר, הוא מקצץ אותו עוד פעם. הסבלנות שלהם, הרצון להגיע לפרפקציוניזם, לשלמות, לדיוק, היא מטורפת. מישהו אחר פעם מזמן זורק את זה. אז זה מדהים. זה מדהים לעבור בגנים עם הנושאים ולראות איך מנקים את האדמה מלכלוכים. בידיים, הכל בעבודת יד ובסבלנות מטורפת. אני תמיד אומרת לנושאים עוד במפגש קבוצה, ואני מזכירה את זה תמיד בטיול באוטובוס, בשיחה הראשונה. אני אומרת להם, חברים, מישהו, הבאתם את האתרים שאתם צריכים לראות בטיול, אז אומרים, כן, הנה. ואני אומרת להם, יופי, זה אתרים מדהימים, זה הטיול הכי שווה שאתם תהיו בו, אבל תזכרו מה אני אומרת לכם, אני מדבר על זה ביום האחרון. ביפן, האתרים זה מה שאתם תראו בין האתרים. כי בדרך אנחנו רואים כלבים בעגלה, ורואים חתונה יפנית כמו שאתם רואים פה, ורואים דמויות של בנות בלבושות בדמויות שאנחנו לא מכירים, וכל זה זה לא פחות חוויה מהאתרים עצמם. אז בואו נתחבר רגע לדתות, יש לנו שתי דתות, דת השינטו ודת הבודהיזם. באופן עקרוני, הרבה מאוד יפנים מגדירים את עצמם חילונים. יש כאלה שיגידו לכם, אני שינטואיסט, אני בודהיסט, אבל בגדול, השינטו היא דת צמיחה, הבודהיזם היא דת יותר עצובה, יותר מאופקת, ולכן מרבית היפנים חוגגים הולדת תינוק בשינטו, מסיבות חתונה בשינטו, וקוברים את יקיריהם בבודהיזם. באופן עקרוני, השינטו, הדת האתנית, הקדומה, מהתקופות שדיברנו עליהן קודם, סגידה לאלים, לרוחות, שאותו אל או רוח יכול להיות כל דבר. חיבור חזק מאוד לטבע, ולכן יכול להיות עץ, יכול להיות אל, הר, יכול להיות אל. אנחנו רואים לפעמים במקדשים את הסימן, יש סימון למה שמוגדר כקאמי, זה נקרא קאמי, אותם רוחות, יש סימון ואני מראה אותו, זה יכול להיות מישהו שנפטר, זה יכול להיות הכל. הרעיון פה להגיע לאיזשהו איזון בינינו לבין הקאמי, בין האנשים לקאמי, שהדגש הוא קודם כל התוארה, ניקיון, צבעים לבנים, תיאור לא רק של הגוף, והסביבה של הנפש. וכדי להגיע לאותו תיאור, יש לנו את אותו טורי, זה השער הכתום הזה, שמאוד מאפיין הצבעים הכתומים השמחים של השינטו, שבעצם מבדיל אותנו, מה שנקרא בין קודש לחול, אז פה לפני שאתה נכנס אתה בעולם של בני האדם, וכשאתה נכנס לאזור הקדוש של חתמים. אחד הדברים שהיפנים עושים הרבה בזמן בשעות הפנאי, משתתפים בהמון פסטיבלים. יש המון פסטיבלים מדהימים ביפן, בתקופת הקיץ בעיקר, וחלקם הגדול הוא דתי, ובפסטיבלים האלה הם לוקחים בעצם את הקאמי, את אותם אלים, בקיר קרות, ויוצאים איתם החוצה לרקוד. אז שואלים אותי הנושאים, אבל אין כלום בתוך הקיר קרה. אז אני עונה להם תמיד, באליהו נביא, שתה את היין ששמתם לו בליל הסדר? אז זה בדיוק אותו דבר, איש באמונתו יחיה,
וזה מה שקורה איתם בפסטיבלים. בודהיזם, דת אני בטוחה שכולכם שמעתם ומכירים, אבל בגדול על העקרונות של בודה, אנחנו מדברים פה על איך אני מפחית את הסבל האנושי, איך אני כעצמי מגיע לאותה הערה, לאותה נירוונה שתשחרר אותי מהסבל, והתשובה היא במוסריות, זה מה שיש לי להגיד, לא לפגוע באחר, לא לדבר על אחר, לא לשקר וכולי וכולי. שפה אנחנו מדברים על פשטות, על צניעות, על דברים שקשורים, הכל פה בעץ, בטבע, טבעי, אין צבעים. אין צבעים פה, לפחות ביפן, זה הכל מאוד רגוע ומאוד הרבה יותר שקט. הבנו את החיבור, הבנו את הדת, עכשיו בואו ניכנס באמת למאה ה-21 ונעשה איך זה עובד, כי גם הדת היא פה, אבל זה כבר ממש, זה לא היה בעת העתיקה. אז איך רכבות מתחברות לתרבות? אז קודם כל, אין אחד שלא שמע על הרכבות ביפן. ונסיעה ברכבת ביפן היא בעצם דרך חיים, כמעט ולא נוסעים ברכבים, כולם נוסעים ברכבות, אם זה המטרו ואם זה השינקנסן. השינקנסן, אותו רכבת שנקראת גם הבולט טריין, וזה בעצם הקליע, נקראת ככה, יש שתי סיבות שלפחות מספרים עליהן. אחת, החרטום של הקטר הראשון היה דומה לקליע, ושנית המהירות שלו. הרכבות נוסעות 240 עד 300 קמ"ש, אבל עכשיו יש רכבת חדשה שתיסע, או כבר התחילה לנסוע יותר מהר, אבל זה גם לא הכי מהר בעולם, יש מקומות סין ועוד שנוסעים עוד יותר מהר. השינקנסן זה דרך חיים, זה פשוט לא להאמין, אנחנו עושים מרחקים מטוקיו לירושימה בשעתיים בערך, אני לא זוכרת כרגע את הזמן בדיוק, מאוד מאוד מהר, האיכות חיים בתוך השינקנסן זה הרבה יותר טוב מטיסה, הרבה פחות צפוף, יש לך מקום לכל דבר, אתה מסודר, אפילו כל שלישייה יכולה לסובב להיות אחת מול השנייה, כיסאות מסתובבים מדהים. אבל זה לא רק יופי, זה גם בטיחות. השינקנסן עושה דרכים מאוד ארוכות, מחברת את האי מצד לצד, 16 מיליון נוסעים בה מדי יום, ולכן במדינה, ופה אני מתחברת לגיאולוגיה, שיש בו כל כך הרבה תזוזות וחוסר יציבות של הקרקע, חייבים לשמור גם על הבטיחות, ובגלל זה, בכל הרכבות יש מערכת זיהוי מיוחדת שעוצרת את הרכבת ברגע שיש איתור של רעידת אדמה של תזוזות. דיוק, איך אפשר לו להגיד? בשנה הדיוק, האיחורים עומדים על שניות. שניות, 6 שניות, 18 שניות, 12 שניות, זה השנתי. אני מאחלת לכולנו את זה גם בארץ. אז כשאנחנו מדברים על תרבות, מה זה תרבות ברכבת? זה חברים. תסתכלו מה מקבל, היפני יודע, זה בשביל התיירים, מה אומר, ואני עובדת על זה המון לפני הכניסה, ציירתי לכם, מה עושה, אני עובדת על זה המון לפני עלייה לרכבת, שלא יהיה לנו לא נעים. אסור לשים תיק, אסור לדבר בטלפון, אסור לשים אוזניות ולצעוק, אסור להתאפר, אסור לתת לבן אדם מבוגר לעמוד, אסור לרוץ, אסור לאכול, אלא אם כן אם אתה בא עם בנטו, שאת הבנטו לא הבאתי היום פה לראות, אבל הבנטו זה בעצם קופסת אוכל מסודרת של היפנים, אבל לא לפתוח שם המבורגר ולעשות חפלות, אסור לצעוק ואסור לרוץ במדרגות באזור הזה. אז זה הנושא של הרכבת. עכשיו, תראו את התמונה הזאת, אתם רואים איך דוחפים פה את האנשים. אני שואלת את עצמי, א', אם אתם הייתם נותנים שידחפו אתכם ככה, וב', אם אתם מאמינים לי, סליחה, אני עוברת שקט, אם אתם מאמינים לי שככה דוחפים, אז אני מראה לכם. אז אני מאמינה שחלקנו היינו מתרכזים, היו דוחפים לנו ככה את הבגדים, אתם ראיתם איך הוא דוחף בעדינות עם צפפות לבנות, את הארנק ואת המעיל, אף אחד לא מתרגז, וגם היפנים נכנסים עם הגב, הם כבר יודעים שזה יקרה, נכנסים עם הגב לאט לאט,
והמדהים הוא שאני למשל בהתחלה בעיניים ישראליות, הייתי אומרת, אין מצב, הם לא ייכנסו, אז 10 בחוץ, והם מצליחים להיכנס, לאף אחד לא מתעצבן, וזאת תרבות, לא תרבות יפנית במאה ה-21, כי רכבות לא היו קודם. אז נסענו ברכבת והגענו למקום העבודה. חברים, מקום העבודה ביפן זה ערך עליון. יש חוזה בעצם בלתי פורמלי, שנחתם בין האזרח, מהיום שהוא נולד, שהוא תורם לחברה, והחברה תורמת לו. עכשיו, ביפן, תכף נדבר על זה, אין אני, יש קודם כל לתרום לעבודה, קודם כל מה שהמקום עבודה צריך. ובגלל זה כשאתה עובד, יש לך מענקים מאוד יפים, יש שירותי בריאות, הטבות, ואם אתה לא עומד בציפייה חברתית ולא עובד, אתה מאבד חלק מההטבות האלה, יש בעצם סנקציה חברתית, אם אתה לא עובד ותורם לחברה. הקשר בין תרבות יפן העתיקה למודרנית הוא קשר ישיר, בגלל שכמו שאז היינו צריכים להגיד כן על כל דבר, ולא יכולנו לדבר ולהגיד משהו מעבר, אותו דבר פה. הבוס הוא הקובע, הבוס מחליט, ואני רק אומר כן או לא, זאת אומרת, אני לא יכול יותר מדי לצאת מהקופסה ולהביא איזה אקזיט, משהו מטורף. עכשיו, מתי הולכים הביתה? 4, 5, 6, 8, 10, אין לזה תשובה. אבל האישה בבית נולד ילד, והיא צריכה עזרה עם המקלחות, אבל אין תשובה, כי הולכים הביתה כשהבוס הולך הביתה. ולכן אף פעם אי אפשר לדעת, וגם אם נולד ילד, עדיין הולכים כשהבוס הולך הביתה. מה שזה גורם להמון שעות עבודה ביפן, יש לזה משהו טוב ומשהו פחות טוב. המשהו הטוב זה שמותר לישון ביפן בעבודה. תראו את היפנים פה, זו תמונה מאוד מקובלת, וגם כשאתה נוסע ברכבות, הם ישנים המון, אבל גם בעבודה, מותר. מה שלא טוב בזה, שאנשים פשוט ליטררי מתים ביפן ממוות, מעבודה. זה נקרא קרושי, זו תופעה ידועה, שמנסים לעבוד עליה ביפן. מוות פתאומי כתוצאה מהתקפי לב, משבת, הגוף פשוט לא עומד בעומס, וגם פה שינזו אבה, ראש הממשלה, שנה שעברה, הניח הצעת ייעול, לבטל ימי שישי, להקטין שעות, לתגמל מקומות עבודה, אני קצת עוקבת אחרי זה, בונוסים לפי שעות וכולי. בואו נראה עכשיו עם הקורונה, כל הפלטים נתפסו. עוד נושא כאוב במקום העבודה זה המעמד של הגבר מול האישה. קודם כל, רק 50% מהאוכלוסייה עובדת בגלל האוכלוסייה מבוגרת, ומתוכה זה רק 40% נשים. גם פה יש ניסיון לשפר את המצב, זה לא כזה עובד בינתיים, ובעצם העולם הוא עולם גברי. מהסיבה הפשוטה, ותכף נגיע אליה שנדבר על משפחה, זה שאישה מתחתנת ומביאה ילד, לפי האישה היפנית, התרבות היפנית, היא הולכת לגדל את הילד בבית. תכף נגיע לתוך זה. החובה של הגבר שעובד לא נגמרת ביום העבודה בלבד. אחת לשבוע, אחת לשבועיים, מקובל ללכת לפעילות חברתית משותפת באיזקאיה. זאת האיזקאיה, שזה בעצם בר קטן עם אפרטיפים ואלכוהול, שזה בעצם חלק מהעבודה. אין להגיד אני לא בא לבר, כי האישה ילדה, זה חלק מהעניין. עכשיו, היפה הוא שאתה יכול לעבוד עם הבוס 3 שבועות, הוא לא ישאל אותך מילה על הבית, מגיעים לאיזקאיה, הוא מדבר איתך 3 שעות על הבית, על האישה, על המאהבת, חוזרים למחרת בבוקר לעבודה, עבודה רגיל. יש הפרדה מוחלטת, וזה חלק שהוא חובה לכל דבר. יש לכם פה קצת נתונים על שכר, שתקבלו אחרי זה אם תרצו תעיינו בזה. אני ממשיכה הלאה, ואנחנו רואים כמה כולם אותו דבר, תראו את השטנץ, אותו דבר כולם ברחוב. מגורים ביפן, אז כמובן כולם שואלים על השירותים, אז בואו נתחיל מהשירותים היפניים. שירותים היפניים, תענוג, אין מה להגיד, אתה נכנס לשירותים, המושב תמיד מחומם, כל סילון שאתה רוצה קיים שם, ואז אתה פתאום מגלה שיש מוזיקה, וזה לא, המטרה היא לא להוריד את זה לאוזניות שלך וללכת, המטרה היא שתוכל לשמוע מוזיקה בזמן שאתה עושה את הצוותים, אבל לא להנאתך, המטרה היא שמי שבחדר מעבר לדלת לא ישמע אותך בשירותים. אתה יכול לבחור איזה מוזיקה שתנעים לך את החוויה, באמת זאת חוויה, מה שקורה, הבעיה שגם אם אנחנו ישנים 2 לילות באותו מלון, אז בדרך כלל הנוסעים קולטים את הכפתור של הורדת המים בבוקר של היום האחרון. אז זה גם משתנה, אז כמה שאתה מלמד זה לוקח זמן. אז זה לגבי השירותים. לגבי מבנה הדירות, אז יש לנו את המבנה המסורתי, שעדיין יש דירות כאלה, אבל רוב הדירות היום כבר הן דירות מודרניות. במבנה היפני המסורתי, רק נספר שהרצפה הן בעצם מחצלות של טאטאמי, שזאת הרצפה הקלאסית היפנית, עם אותם קירות נייר שאנחנו רואים פה, אנחנו מספרים על זה הרבה מאוד, על המבנים האלה. עד היום יש מקומות שמודדים חדרים לפי הגודל של הנחצלת טאטאמי, הגודל הסטנדרטי הוא
הוא בדרך כלל 80 על 200, אבל זה יכול לנוע 100 על 180 וכו'. אבל הדירות המודרניות היום הן דירות מאוד קטנות, מהסיבה הפשוטה, שא' אמרנו, צפיפות אוכלוסין, אין פה איפה לתקוע אותם בתוך האזורים בערים, אני לא מדברת על האזורים המרוחקים, וגם מאוד יקר, נתתי לכם פה דוגמה, 70 מטר בטוקיו, 8,500 שקלים. אז מה הפתרון? תראו איך בונים, צר, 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 תראו את זה לגובה, או פה תראו איך זה ממש בקומות כאלה, קומה ועוד חצי קומה ועוד קומה, וככה בעצם פותרים את הבעיה. נתון נוסף מעניין שבמקומות השכיחים יותר, הלא נגישים, הלא מוצלחים, אתה יכול לקבל בית בחינם. למה? אחד ועוד אחד. אנשים מתים ואין מי שיקח את הבתים שלהם, יש בתים שיושבים פשוט ריקים מאדם. ואם אתה רוצה לצאת קצת לבלות, יש מלונות אהבה ביפן, שזה הדבר הזה, שזה נראה מדהים לפחות, ויש את מלונות הקפסולה, שכולכם, אני מאמינה, שמעתם, כבר דיברו על זה הרבה בנושא האולימפיאדה. בעצם זה נישה קטנה שיש לך בהכל. חברה יפנית, לפני שאני אתחיל לספר על החברה, תסתכלו על הילדים האלה. ממש רובוטים, אותם נעליים, אותו גרביים, גובה הגרב, החצאית, הג'קט, הקוקיות, אם תראו מקרוב, הקוקיות, החוד השערה, הכל, על המילימטר, ואנחנו רואים את ההתנהגות שלהם, שזה מה נקרא בעיניי האתרים שבין האתרים, זאת חוויה לראות ילדי גן נותן ביחד, זה פשוט חוויה נשמעת למופת. אז אני בכוונה קוראת עכשיו, כי אני מרקרתי כדי להדגיש את זה. בחברה היפנית אין דבר כזה להעמיד את עצמך במרכז. אתה לא חושב מה אני רוצה או מה אני צריך. ביפן אתה מהיום שנולדת, אתה מוותר מראש על רצונותיך כדי לתרום ולקדם קודם כל את החברה ולהתאים את עצמך לכלל. אם זה המצב, אנחנו במקום העבודה, השכונות שאנחנו כישראלים מאוד רוצים, יש לי עבר של משאבי אנוש, אני רוצה אנשים שיצאו מהקופסה, שיביאו לי רעיונות, שיחשבו שונה, שימציאו לי את מה שאין עוד, אז זה תכונות שליליות ביפן. ביפן, ספונטניות, חשיבה מחוץ לקופסה, אינדיבידואליזם, יצירתיות, זה תכונה שלילית. תסתכלו על כל בעסקים עצמאיים עכשיו בקורונה, כמה המציאו את עצמם מחדש בזכות הראש הישראלי שלנו, המון, פשוט כמויות של אנשים שהצילו את עצמם כי המציאו את עצמם מחדש, וביפן זה לא קיים, הם מתוכנתים. אז מה כן קוד תרבותי נכון, מה כן קוד תרבותי בתכונה חיובית? נימוס, כבוד, סדר וניקיון, איפוק, פרפקציוניזם, ציות עיוור, אני מזכירה לכם את התקופה של פעם, נאמנות, כבוד למבוגר, לנציגי חוק, חריצות, דיוק וכו'. אחת הבעיות הקשות והעצובות של החברה היפנית זה שהיא מאופיינת במשמעת ובחינוך מאוד מאוד נוקשה להישגיות כבר מגיל מאוד צעיר. ילד מהיום שהוא נולד, מחנכים אותו גבוה. עכשיו אנחנו כולנו יודעים שבני נוער, גיל ההתבגרות, זה לא גיל פשוט, והמצב הגיע ביפן לזה שילדים שלא מצליחים בגיל תיכון, לא מגיעים למקום שההורים שלהם רוצים שהם יהיו בו, או מרגישים שהם מאכזבים את החברה, הם פשוט מתאבדים. החברה היא חברה דיכאונית, עצובה ומתבודדת. ב-2018, 250 תלמידי בית ספר שמו קץ לחייהם. עכשיו, הסיבה העיקרית, אני בטוחה שיש את זה בעוד הרבה מקומות, הבעיה העיקרית ביפן שעד היום, ב-2021, טיפול במחלת נפש זה טאבו, הטיפול בה הם לא מכירים בזה. אם היו מכירים בזה, לא היו מתאבדים 250 איש, הם פשוט לא מטופלים. אז יש פה כמה גורמים לסיפור הזה. ואחד התופעות המאוד עצובות בנוסף בחברה היפנית היא ההיקוקומורי. היקוקומורי זה תופעה של התבודדות, אבל זה לא כמו הילדים שלנו שיושבים 3 שעות מול המחשב, זה אנשים שלא יוצאים שנים מהבית. יש להם יותר מ500,000 יפנים, בני 40 וצעירים יותר, שמסתגרים בבית, נמנעים לגמרי מלצאת, ומעל 30% מהם לא יצאו מהבית 7 שנים. אז איך אפשר להקים משפחה? איך אפשר להקים זוגיות? איך אפשר להביא ילדים לעולם? אי אפשר, ואם אי אפשר, מתחתנים עם בובות. זה מה שעושים ביפן. אז היפנים מעדיפים היום, לפחות בגילאים שעד 30-35, הם מעדיפים לחיות מה שנקרא בגפם ללא זוגיות. קצת נתונים, 70% מבני 18 עד 35 הם מגורקים, 40% מהם לא קיימו יחסים אינטימיים, שליש מבני 30 לא יצאו לדייט, ואין להם שום עניין במערכות יחסים. עכשיו, זה נראה לכם מוזר, לי לא, כי אני יודעת מה עומד מאחורי זה, ותכף אני אסביר. אני רוצה רק להדגיש לפני זה, מה התרבות
הצריכה, תרבות הצריכה שנוצרה היום ביפן בגלל המציאות הזאת. תרבות של צריכה יחידנית. ומה זה אומר? נכנסים לסופר, לא ברמה של, מה שאני אגיד עכשיו, תגידו גם פה יש, אבל לא ברמה של מה שיש לנו פה. כל מוצר שאתה רוצה, יש אותו בבודד, לאחד. בן אדם שרוצה לאכול לעצמו צהריים, אבל הכל ברמות של אי אפשר לתאר בכלל. יש המון דוכני עמידת בבזק, אוכל ככה מהיר, טיק לאכול וללכת. הקפסולות, זה גם תוצר, גם של זה וגם של נסיעות עבודה. והשורה התחתונה, גברים מתחתנים עם בובות. זה לא בדיחה, ובטח שזה בחדשות, הבחור הזה התחתן עם הולוגרמה, אני אסביר רגע את הרקע, יש ביפן להקה שכולה מורכבת רק מהולוגרמה, מעולם לא היו שם אנשים אמיתיים, והיא מוערצת ברמות שאי אפשר להבין, ויש גברים שפשוט מאוהבים בהולוגרמות, אז באו בעלי החנויות צעצועים והמציאו את הבובות שלהם, זאת. אני אישית ראיתי ביפן, סיפרתי בסיפור הזה מלא פעמים, בחור שהולך עם הבובה הזאתי, ענקית, ואליה לידיים ולרגליים קשורות לפחות 30 בובות אותו דבר בקטן. הוא התיישב איתה בבית קפה במקרה איפה שאני הייתי, הוא פשוט הושיב אותה וסידר לה את השערות, זה פשוט לא אמיתי. אז הבחור הזה התחתן עם הולוגרמה, ויש לו גם את הבובה, והוא שם לה בובת הבעל, אתם רואים? וזה הפתרון. אז עכשיו אני אסביר למה הם מתחתנים, גם מהצד של האישה וגם מהצד של הגבר. אז יש לכם את זה גם פה. 5 סיבות, 3, זה סיבות שאני מצאתי, בטוח שיש עוד. מבחינת האישה, once אישה מתחתנת וצריכה להביא ילדים, היא צריכה להיכנס לריבוע של המודל המשפחתי המסורתי, וזה אומר שהיא צריכה, אחרי שהיא מביאה ילד, היא צריכה לטפל בילד ולטפל בבעל ולהיות בייביסיטר, וזה אומר לנקות הבית ולבשל, ולא, היא לא רוצה. היא לא רוצה היום בשנת 2021 להיכנס בגיל צעיר לבית. סיבה שנייה, היא תחסל את הקריירה המקצועית שלה. once היא תביא ילד, זהו, גם אם לא יפטרו אותה מהעבודה, לא ייתנו לה קידום. היא כבר לא תוכל להגיע לשום מקום. והסיבה השלישית זה חוסר הגמישות. כשאני אומרת חוסר גמישות, יש לי דוגמה מדהימה משנה שעברה. שנה שעברה התפרסם באחד המגזינים ביפן, על בחורה שהייתה סייעת בגן ילדים, ואתם תאמינו או לא למה שאני הולכת להגיד לכם, בגן ילדים היה קלנדר על לוח שנה, שבלוח שנה היה כתוב מתי מותר לכל אחת להיכנס להיריון, כדי שלא יהיה מצב שיהיו כמה סייעות באותה תקופה להיריון. אממה, נכנסה להיריון, לא ברבעון שמותר לה, פיטרו אותה. זה חוסר גמישות כלפי אמהות בעבודה. אז זה מהצד של הנשים. מהצד של הגברים, גבר שהתחתן, מתחיל להפעיל עליו את אותו לחץ מסורתי להתחייב ולתמוך באישה, אז הוא צריך להתחיל לדאוג לה ולכלכל אותה, ורגע, הוא רוצה עכשיו לדאוג לעצמו ולפרנס את עצמו, והוא לא רוצה להיכנס לחובות. מעבר לזה, סיבה נוספת, יש להם חשש ליפנים, שהם לא יצליחו לנהל בצורה טובה, אני מזכירה לכם, זה אנשים פרפקציוניסטים, הם פוחדים שהם לא יצליחו לנהל בצורה טובה, גם נישואים מוצלחים וגם קריירה טובה, ולכן הם אומרים, רגע, אני דוחה את זה. נפתח את הקריירה, אני אגיע למקום טוב, ואז אני אחשוב על חתונה. השורה התחתונה, מתחתנים עם הולוגרמות. אז אי אפשר לעשות הרצאה בעניין הקורונה בלי להראות לכם איך מתייחסים ליפן בקורונה. אז הכי אהבתי את הדבר הזה, תסתכלו איך מראים ליפנים לשמור על 2 מטר מרחק. לפי דג טונה, כי דג טונה או דג ענק, איך נדבר על זה. אז אומרים, שימו דג טונה ביניכם, יש לכם מרחק 2 מטרים. עוד דבר, Hello Kitty, שזה גם תכף נגיע לכל המצוירים והאנימה, תעמדו פה ופה ופה, ויש לכם את 2 מטר. סימונים בדשא, תראו איזה רעיון חכם, פשוט לקחת צבע ולסמן, ואנשים יושבים כי הם ממושמעים, כי הם עושים מה שאומרים להם ביפן. והבובות האלה שזה ראינו בעוד מקומות בעולם, אבל הדבר הכי מדהים, תסתכלו על זה, זה פשוט לא להאמין. שימו תואר אקדמאי, ויש קורונה ואסור להגיע, אז מה עושים? התלמידים יושבים בבית, מתחברים לזום, יש הרובוטים האלה יש להם גלגלים, אתם רואים, זה תמונה מתוך סרטון שאני ראיתי, ומתחברים, ושמגיע התור של יעקב לקבל את התעודה, הוא מתחבר לזום, רואים אותו על המסך, הרובוט מגיע, והוא מצטלם עם המורה שלו, כשהוא מחזיק את התעודה שלו, שאחרי זה שולחים לו אותה הביתה, וככה כולם עשו טקס יום, בלי שאף אחד היה פה, זאת יפן. נורא מוזר שמדריכים יש פידבק, פה אין פידבק, אז אני עם עצמי. הלאה, אז אני שואלת את עצמי איך זה יכול להיות. איך זה יכול להיות שאנחנו 9 מיליון תושבים, ביפן יש 127 מיליון, תעשו חשבון, זה פי 14, לנו יש 90,000 חולי קורונה, וביפן היום יש 50,000 חולים.
אז אמרנו, משמעת, ציות, אבל אין דבר שימחיש כמו תמונה. תראו את התמונה פה, זה פשוט צילום מרחוב בטוקיו, אין אחד בלי מסכה. תראו את הצפיפות ועדיין, נכון שיש פה עוד גורמים, אני לא שוללת גנטיקה, יש עוד גורמים, אבל אין ספק שהמשמעת עובדת. ילדים או כלבים, אם כבר מתחילים את הכל בגיל 35, אז מתי כבר מביא את הילדים? אז מביאים ילד, שניים, אבל בלי קשר לזה, היפנים חולים על כלבים, וחולים על כלבים קטנים. אני ראיתי סרטון שאישה בהיריון אמרה כך, ואני מצטטת אותה. הכלבים שלנו ישנים איתנו במיטה. שיוולד התינוק הוא ישן במיטתו, והכלבים ימשיכו לישון איתנו. וזה היה סרט שראיתי, הכלבים ישנו איתה במיטה כל הזמן. הכלבים הם בבת עיניהם של היפנים, הכלבים הקטנים במיוחד, הם מטורפים עליהם, ומתייחסים אליהם כמו ילד. כשאני אומרת לראות את האתרים בין האתרים, אני אומרת להם, חבר'ה, הראשון שהוא בודק לי מה יש בעגלות ואומר לי, יקבל פרס. כי כמעט אף פעם תינוקות, כמעט אני זה יהיה כלבים. כי היום יש 12 מיליון כלבים ביפן, וזה יותר ממספר הילדים מתחת לגיל 12 ביפן. שוק המוצרים לכלבים בלבד, מגלגל ביפן 1.5 טריליון ין. היין היום הוא 3 בערך. עכשיו, זה פשוט אפשר להבין, אני תמיד מנסה להסביר שזה כמו שילב שלנו לתינוקות, אבל זה הרבה יותר משילב, כי בשילב יש פה קולרים מוזבים, יש פה שיעורי יוגה לכלבים, יש פה מכשירי עיסוי, יש פה עגלות ומנסעים, זה הרבה יותר ממה שיש בשילב. יותר מזה, לכלבים יש פוליסות ביטוח חיים, הכלב שלך מת, אתה מיד מקבל חדש. הקבורה, יש קבורה, בית קברות מוזבים הוא מאוד יקר, ואם אתם נורא, מה שנקרא חשקה נפשכם בכלב, ואין לכם, אתם יכולים לבוא ולזכור כלב בזמן קצר. עכשיו, כמה שאני אספר לכם, אתם לא תאמינו איזה לבוש ואיזה הופעות של גוצ'י ושנל, הכלבים האלה דופקים ביפן. ומחר אתם לא יכולים לצאת, אז אני בינתיים הבאתי לכם סרטון. קשה להאמין, כל פעם מחדש. טוב, לא דיברנו על חנויות של כלבים, זה מדהים. בואו נעבור לאוכל, נסיים טעם טוב בפה, אז קולינר ביפן, אז כולם ישר חושבים סושי.
גם במפגשי קבוצה, מרימים יד ואומרים, אני לא אוכל סושי, מה אני אוכל? אז יפן זה הרבה, הרבה, הרבה ועוד המון הרבה מעבר לסושי. אז בואו נתחיל במובן מאליו. אז קודם כל, מי שפחות מכיר, אז יש לנו, זה סושי, זה ניגירי וזה סשימי. סשימי זה דג בלבד, ללא אורז. ניגירי זה דג על אצבע אורז, וסושי זה מה שאנחנו מכירים המגולגל. ביפן לא תמצאו את הסושי המגולגל בראש התפריט, אולי איפשהו למטה, מה שהולך בעיקר זה ניגירי וסשימי, כמובן שבעיקר חי, וכמובן שהרבה הרבה יותר דגים מאשר ירקות, צמחונים וכולי. דרך אגב, הרבה יותר יקר שם מאשר הדגים להביא מפה בארץ, וכמובן כל פירות הים, מה שאתם רק רוצים. איך אוכלים את הסושי? אז אפשר להגיע לסושיות קטנות ולאכול כמו פה, להזמין בתפריט. אפשר להגיע למסעדות שבהן הרכבת, השינקנסן מביאה את זה עד אליך. אפשר לעשות זה מה שאני הכי אוהבת, אני נכנסת למסעדות האלה, שיש לי הפסקה ויש לי זמן, ואז אתה יושב מול לפטופ, אתה יכול לראות פה את הלפטופים שזה ריק, ואתה מזמין מה שאתה רוצה, פשוט מקליק את מה שאתה רוצה, ואתה לא צריך להזמין הכל, אתה מזמין 2 סושי, הוא מגיע, עוד 2 סושי, אז כל מה שיש למטה זה רץ, אתה יכול לקחת מה שאתה רוצה, מחשבים את זה לפי צבעים. מה שיש למעלה מגיע עד אליך, זאת ההזמנה שלך, וזה מדהים וזה זול. חבר'ה, מי שאוכל סושי בארץ, זוג סושי, כזאת צלחת של 2 ניגירי, הנה זאתי, עולה 4 שקלים, משהו כזה. זה המחירים ביפן, מי שחושב שיפן יקרה, אז הוא יתבלבל. גם רובוטים קיימים ביפן, התלבטתי אם להכניס, אבל הקציבו, יש לנו קצבת זמן, אבל רק במילה, רובוטים לא רק נמצאים כמקבלי פנים במסעדות וכמגישים במסעדות, רובוטים היום עובדים חזק מאוד בתעשייה של בתי החולים, חזק מאוד, כל הנושא של לשנע חולה מהמיטה לצילום וחזרה, הרובוט מקבל בעצם את כל המידע, איפה המקום הפגוע אצל החולה, מה המשקל שלו, מה צריך לצלם, והוא חוסך כוח אדם בכמויות. כל נושא הסניטריה ועוד הרבה מאוד דברים אחרים. אז הבנו את נושא הסושי, יש לנו את הראמן המאוד מפורסם, יש לנו הרבה סוגי מרקים, יש לנו גם את המיסו, ויש עוד, אבל הראמן הוא המפורסם יותר, בעצם ציר מאוד אינטנסיבי שמבוסס על דגים, עצות, כל מיני ככה יפני נטו טהור, עם מטריות, עם ירקות, עם בשר בקר, בשר חזיר, זה יכול להשתנות, יש גם עוף, יש כמה וריאציות של זה, עם החצי בעיטה הזאת, זה הראמן המאוד מאוד מפורסם. ואם אנחנו מדברים על כל כך הרבה דגים לסושי, מאיפה הם מגיעים, אז יש לנו כמובן את שוק הדגים בטוקיו, אלו דגי טונה למי שלא ראה ולא מכיר, שצריך לעמוד 2 מטר מהצדדים שלהם. שוק הדגים של טוקיו, אחד השווקים הגדולים, אם לא הגדול בעולם, בסוף 2018 נסגר במרכז טוקיו ועבר לאזור, לאחד האיים המלאכותיים במפרץ טוקיו, נסגר מכמה סיבות, גם כבר היה מאוד קטן מלהכיל את כל כמות המבקרים, גם מסיבות בטיחותיות, ועוד הסיבה על הדרך זה פתיחת האולימפיאדה שרצו לפנות המקום, אז הוא באמת עבר למקום החדש, ששם יש פה, אפשר להכניס כמות קטנה של אנשים, השוק הוא שוק סיטונאי בעצם, וכל פעם נכנסו כמות קטנה ואי אפשר להיכנס יותר. בשוק החדש בעצם מגיעים לאזור של גלריה ורואים הכל מלמעלה, זה מאוד יפה. אז באופן עקרוני בשוק נמכרים הרבה מאוד סוגי דגים, אנחנו מדברים על למעלה מ-400 סוגים ביום, פירות ים, דגה וכולי, הכל. אנחנו מדברים על כמויות מטורפות, 2,000 טון מזון מהים ביום, שתבינו ככה את זה, אנחנו מדברים על מיליוני דולרים, מעל 10 מיליון דולר ביום, פדיון של יום כזה בשוק. הטונה הכי יקרה נמכרה שנה שעברה ב-2019, כל שנה יש את פתיחת השנה, שזאת המכירה החלקיקית, בשנה שעברה נמכרה טונה שנקראת טונה כחולת ספיר, למי שמכיר, כמעט 300 קילוגרמים ב3 מיליון דולר. עכשיו, לא סתם קנה את זה מישהו, הבחור הזה שאתם רואים אותו, פה יש לו את אחת הרשתות הטובות גם, והמפורסמות ביפן, יש אותה גם בשוק שאנחנו מבקרים בטוקיו, וזו גאווה מאוד גדולה בשבילו, הוא מפרסם את עצמו, וככה זה עוזר לו, זאת אומרת, זה גאווה, זה כל החנויות הסושיות, זה לא סושיות שם, זה משהו הרבה יותר רציני, זה גאווה גדולה בשבילם להשיג את הדג הכי טוב בשוק. אז זה לא רק סושי וראמן, יש הרבה מעבר, בואו ננסה טיפה להציץ. אז יש לנו מאכלים שיש בכל יפן, ויש מאכלים שיש לפי אזורים. לדוגמה, באוסקה וסביבתה, אנחנו נראה את הטאקויאקי, שזה כדורים של תמנונים, סליחה למי שלא אוהב ולמי שצמחוני, אני חייבת לתאר את זה, תמנונים שפשוט פוצצים אותם, מערבבים אותם בבלילת פנקק, ושמים אותם בשקעים, כמו הפנקק ההולנדי.
אוקיי, אז זה הטקויאקי באוסקה ובסביבה. יש לנו את האוקוניאקי, שזה הפנקק היפני באזור הירושימה והסביבה, אבל זה יהיה גם פה הם קרובים, עם כרוב ועוד הרבה ירקות, ולפי בחירתך מוסיפים עוד דברים. יש לנו את הקובה ביף, שאני מאמינה שרוב הגברים יתחברו אליו. הקובה ביף הוא בעצם בשר משויש, זה מה שאתם רואים פה, שבעצם יש פריסה מטורפת של שומן על כל הנתח, כך שכל ביס שאתם תיתנו בנתח הזה תמיד יהיה מאוד רך ומאוד שומני. איך מגיעים לזה? על ידי גידול פרות בצורה שכנראה גם אנחנו היינו רוצים לגדול ככה, עושים להם מסאז' בבירה, בסאקה, נותנים להם לשתות בירה, נותנים להם מים מינרליים ספציפיים, מרווח ברפתות, אוכל ברמה מאוד גבוהה, מוזיקה קלאסית, יפנים, בקיצור. יקיטורי, שיפודי עוף, אוניגירי זה משהו שאני כמדריכה, הנוסעים יודעים, בבוקר יש בכל מלון כמעט חנות נוחות. כל בוקר שהם קמים, הם הולכים וקונים אוניגירי אחד ושמים בתיק. מה זה אוניגירי? זה הסנדוויץ' היפני, זה משולש אורז שבתוכו יש או סלמון, או טונה, או צמחוני, מה שבחרת. זה גם עולה בסביבות 4 שקלים, וככה מצאו לאכול, לא מצאו מה לאכול, הם מסודרים עם אוכל, גם אני עושה את זה. כל בוקר יש לי אוניגירי בתיק. שבו שבו זאת קערה של ירקות מעודים עם בשר, עם ציר ירקות מאוד טוב, גיוזה כולם מכירים, אודון וסובה זה שתי סוגים של אטריות, אחת אטריות לבנות, והסובה זה קוסמים, צמק, אז ככה זה יותר בריאות. בואו נעבור לפן יותר, לחלק הפני יותר של המשוגעים ביפן, נקרא לזה ככה. אז ביפן יש מושג שנקרא קוואי. קוואי זה חמידות. כל הנושא של הצבעי פסטל, כל הבנות שמתלבשות עם צבעי פסטל ומאכלים בצבעי פסטל, זה אותו קוואי. הנה אנחנו רואים אותו פה, זאת מסעדת שנקראת מסעדת קוואי, וכל הפריט שלה הוא כזה. יש בתי קפה של חיות, בתי קפה של חתולים, מה שאתם רואים פה, בתי קפה של ינשופים, של קיפודים, של כלבים, הכל קיים. מסעדה שמאפשרת לכם מציאות מדומה של אכילה בטיסה. מסעדת עליזה בארץ הפלאות שיש להם כמה סניפים, שזה ממש חוויה מטורפת. וזאת מסעדה שאני צילמתי את זה בה, זה מסעדה שאני לא בטוחה שכולם מכירים, זאת מסעדה יפנית עתיקה, שנמצאת באחד האזורים החבויים בטוקיו, ואתם לא תאמינו שאני אגיד לכם שזה סניף של סטארבקס, שפתחו שנה שעברה, נמצא בסמטה מדהימה, כמעט לא רואים אותה, וכשהם מגיעים אליה, החלק חיצוני נראה כמו בית תה, אתם לא מבינים, פתאום רואים סמל קטן של סטארבקס, נכנסים, רואים את המזנון הרגיל של סטארבקס, ואז הולכים ויושבים על מחצלות הטאטאמי האלה היפניות. כיף, לא מבוטל בכלל. אז אמרתי את הדברים המשוגעים לסוף, אז בואו נקנח. מאצ'ה, תה היפני, תה מאוד בריא, מריר, לא כולם אוהבים אותו, אבל בטקס התה היפני שלא נגענו אותו בו עוד, שגם אותו הגאישה, חלק מהמיומנויות שלה זה לעשות אותו, טקס חובה, יחד עם המתוקים היפנים שתכף נגיע, ביפן, שנכנס יפני או יפנית לסטארבקס, הם בדרך כלל יבקשו מאצ'ה לאטה. הם שותים פשוט התה מוקצת עם חלב. זה דבר מדהים, חמניה חמה, ובתוכה גלידה. פה זה גלידת מאצ'ה, אבל אפשר לקבל כל סוג של גלידה, וזה מדהים. קרפים, אם פעם תראו אותי ביפן, אתם תמצאו אותי ליד הדוכן הזה, אני מאוד אוהבת מתוק, ואני ניסיתי את כל הוורסיות, וזה פשוט קרפ לא עדין, זה קרפ שיש בתוכו, כדור גלידה, עוגת שוקולד, בננה, תותים, קצפת, עוגת גבינה, כל זה מסוגרים ביחד ואתה אוכל, וזה מדהים. סאקה, משקה האלכוהול היפני, מבוסס על אורז, גם פה יש סוגים שונים של סאקה, לפי רמת קילוף האורז, כך גם האיכות שלו משתנה, וגם רמת המחירים שלו משתנה. אם הייתם יכולים לענות לי, הייתי שואלת אתכם מה זה, אבל אתם לא יכולים, אז אני אספר לכם שזה תמונה שלי שאני עשיתי בטוקיו, והמבנה הזה, המבנה פה שאני מקיפה אותו, זה מבשלת בירה. מבשלת בירה אסהי, אחת הבירות המפורסמות, מבשלת הנוספת שאני אישית הייתי איתה, שנה שעברה עם קבוצה של רימון, בירת קירין בנגויה, גם אזור מדהים, אבל תראו כמה שזה יפה, מבנה בצורה של כוס, וזה הקצב של הבירה. מדהים. ואני מאמינה שאתם, אם תיסעו ליפן, תיסעו בשביל זה, לשתות את הקולה בטעם צלופח מים מתוקים. כן, אתם שמעתם נכון, קולה בטעם צלופח מים מתוקים. ולקינוח מתוקים, יש לנו עוד 2 שקפים.
אז המתוקים היפנים שנקראים וואגשי. הוואגשי עשויים ממוצ'י, מוצ'י זה בעצם הבצק אורז, אורז ומים. יש ורסיות להכין אותו גם פה בישראל, זה לא כזה מורכב, ומשהו ממולא בפנים, יש כל מיני ורסיות, אבל הוורסיה הקלאסית זה. זה אותם תבשיל של שועית שחורה מתוקה, המילוי הזה נקרא אנקו, ובעצם בתוך זה יש או את זה או דברים אחרים, אבל הקלאסי זה וואגשי, שזה שם המתוקים היפנים, החומר הוא מוצ'י ובפנים אנקו, פה אנחנו רואים את טקס התה, פה אנחנו רואים את אותם פנקקים עם האנקו, יש לנו גם את הבלינצ'סים עם ורסיות שונות, יש לנו את הדוריאקי, שזה, הדנגו, שזה אותו דבר, זה המוצ'י שבעצם שמים אותו כמו על מנגה, ואחרי זה שמים עליו חומר מתוק, ולסיום, יש לנו את הקיטקט, שלקיטקט יש הסכם בלעדי עם יפן, שיש טעמים והרבה, עשרות טעמים, שמיוצרים רק ביפן ולא מיוצרים בשום מקום אחר בעולם, ומה שיפה, ביפן צריך להבין שיש המון חשיבות לעונתיות. זאת אומרת, בפריחת הדובדבן שעוד לא נגענו בה, אפילו שעוד לא הגענו ושפקנו, אז מוציאים קיטקט בטעם דובדבן, סקורה קיטקט, ובתקופת השלכת, שזה באוקטובר, מוציאים קיטקט בטעם אגוזים, שהוא עם ציורי שלכת. זה ממש מושפע ומותאם ליפן ולשיגונות שלהם, וכמובן, קיטקט מאצ'ה, כמובן. חצי דקה של סרטון, איך עושים את אותו בצק אורז. תנסו בבית. ואנחנו מסיימים עם הפנאי ביפן. חבר'ה, ביפן אסור כרגע הימורים, עובדים על זה, אז יש את הפצ'ינקו. פצ'ינקו זה אותן מכונות עם כדורי מעטפת שעושים את הקול של הפצ'ינק, פצ'ינק, ואתה פשוט רואה יפנים בני 40, 50, 60, לפעמים ארגזים של עיגולים, ואלוהים יודע מה זה נותן להם, זה המשחקים שלהם. יש את הקוואי שאתם כבר מכירים, החמודיות הזאת. יש לנו את האונסן שלא נגענו פה, שזה בעצם מעיינות של מים חמים מנדיעה טבעית בכל האזור שסביב הקונה ופוג'י, שבעצם מקררים אותם טיפה, ויש פה תהליך שלם של טבילה במקומות האלה, בעיקר בחופשות שלהם. יש את הפסטיבלים, אותם כרכרות שלהם לוקחים את הקאמי, את האלים. יש את הקוספליי, שזה תלבושות מתוך הסרטונים והקומיקסים שלהם, פשוט מתלבשות ככה ויוצאות לרחוב, שזה כיף לראות את זה. ויש לנו את המנגה, זה אותן חוברות קומיקס יפניות שבעקבותיהם יצאו האנימה, שזה הסרטונים. וברוח האנימה והמנגה אני אגיד לכם תודה רבה, אני סיונרה להתראות, שמתי לכם קצת מלון פה, ויעשו מן הסי, לילה טוב, והריגתו גוזיימאס, תודה רבה. נתראה בטיול הבא בריאיון.